רופא של חיות, כתבה ריקי זקן. בפינה ליד הגן מצא דוראל חתול קטן, אשר רץ למצוא מסתור מן הרעש, מן הקור, מחפש את אמו. ואמו החתולה איננה כאן, פוחד ורועד החתול הקטן. התקרב אליו דוראל לאט, אמר שלום, הושיט יד. החתולון קפץ אליו, אל בין זרועותיו, דוראל אהב. לקח את החתולון איתו והלך לביתו. ובבית הנה אמא, ולקבל את החתולון היא הסכימה. וכבר באותו היום החתולון ביקר במרפאה של דוקטור קר. בכניסה למרפאה שלט מצויר, כתוב וטרינר. דוקטור קר הוא רופא של חיות, הוא יודע לטפל בחיות גדולות וקטנות. נותן חיסונים מפני מחלות, ואם צריך מרשם לתרופות. החתולון הקטן כעת מחוסן, ובבית עינהו שמח וקופצן. אמא אומרת, הוא יגדל ויהיה חתול לתפארת.